התקבלתי וקיבלתי את המינוי של מדען במכון ויצמן, כי הייתי אחראי על החיות ניסוי של הניסויים בכל מיני נושאים של ביולוגיה. ואני התמקדתי בניסויים שלי במולקולר ביולוגי, ביולוגיה מולקולרית, כלומר להיכנס לפרטים הקטנים שיש בתא, בכל תא ותא. ועבדתי במיקרוסקופ האלקטרוני של מכון ויצמן 10 שעות במשך 4 שנים, 10 שעות ביום. ותמיד הסתכלתי על הרקמות שקיבלתי מבני אדם, חולדות, עכברים וקופים. ותמיד הסתכלתי על ה-DNA, שזה חלק אינטגרלי מהגרעין שבכל תא. כלומר, ניקח כבד, כליה, שרירים, כל האיברים מורכבים מתאים. התאים יש בהם ציטופלזמה וגרעין. בתוך הגרעין יש שם גופים שנקראים כרומוזומים. הכרומוזומים יש במספר 22 לגבר, 24 לאישה, לפי הסגנון שלו, והכרומוזומים האלה יש להם את היחידה, הבסיסית שלהם זה DNA. ולמשל בכולם, חולדות, עכברים, בני אדם וקופים, מצאתי את אותו מבנה של ה-DNA. המבנה הוא כזה, שימו לב, 2 סלילים אליקוידליים, 2 סלילים שמשתלבים, זה ה-DNA. החומצות נוקלאידיות, שזה יסוד של החיים של ה-DNA, הם החומצות אדנין, תימין, סיטוסין גואנידין, נמצאים על הסליל. והמחשב, המיקרוסקופ האלקטרוני, יש לו תוכנה שמדבר איתי באנגלית. אני שואל את המחשב, מה קורה כשהסליל הזה נפתח? אז אומר לי המחשב שאתה מתפוצץ. ואנחנו יודעים ברפואה שיש הרבה מחלות שנגרמות בגלל התפוצצות של התאים, ולכן זה מביא מחלה לבן אדם. שאלתי את המחשב שאלה שנייה, מה קורה באופן פיזיולוגי, באופן רגיל, שהסליל לא נפתח? אז אומר לי המחשב שמדי פעם, וסליחה שאני צריך לעשות את זה תוספה, מדי פעם מופיע גשר, כתבתי את זה בטוש אדום, גשר שעושה שהסליל לא ייפתח. כלומר, הגשר נותן את האפשרות שהסליל לא יתפוצץ ולא יתפתח, וממילא אתה חי. שאלתי את השאלה של $1,000,000, את המחשב המיקרוסקופ האלקטרוני. מה קורה, איפה נמצא הגשר הזה? הגשר הזה אדום, איפה נמצא? אז אומר לי המחשב, מה שהוא רואה. הוא סופר את החומצות הנוקלאידיות על הבסיס, ואומר שכל 10 חומצות יש גשר, כל 5 חומצות יש גשר, כל 6 חומצות, כל 5 חומצות. רבותיי, שימו לב. אתם יודעים מה זה, כן? 10-5, 6-5, הגשר שנותן חיים ל-DNA. מה זה 10-5-6-5? תגידו לי אתם. אמרתי, וואו, מה מצאתי פה? י' ה' ו' ה'. בתוך ה-DNA. שם השם אלוהים, כמו רמברנט שעושה ציור וחותם למטה רמברנט להגיד לך, אני עשיתי אותך. ככה הקדוש ברוך הוא שם את שמו וחתם בתא של כל התאים שלה.